אגב, אתם יודעים שיש ביטוי מחסידים שההבדל, הרבי הקודם כותב את זה, אורי, מה ההבדל בין חוסן למסנגד? אתם יודעים? מה ההבדל בין חוסן למסנגד? אגב, חשוב לומר, רוצה להגיד פה הערה חשובה. כשאני אומר מסנגד, אני לא מכליל, ואני גם לא חושב על מישהו מסוים. מסנגד זה, זה, זה בעצם מושג, במובן, אצל חסידים. יש אנשים שהמושג הזה מתרחש אצלם, שהם מסנגדים. זאת אומרת, חשוב להגיד את זה רגע ברור. לא כל ליטאי הוא מסנגד, לא כל מסנגד הוא ליטאי. כן, אני רוצה להגיד את זה רגע ברור, שיהיה על השולחן. יכול בן אדם שהוא ספרדי, והוא מסנגד. מסנגד זה, זה מהות, זה אופי. בצורה טכנית, הליטאים, שאדמור הזקן היה מכונה גם ליטווק, כי זה איפה שהיה, בלרוס וליד, הליטאים היו המון מהם, בהתחלה כולם, אחר כך פחות, אבל מתנגדים. עד היום יש המון ליטאים שהם גם מתנגדים לחסידות. אבל המושג מסנגד, זה מושג שיכול להיות גם כן על בן אדם, שאם הוא יהיה יצור אחר, והוא מסנגד במהות שלו. אז מסנגד זה, זה מהות. אז הרבי הקודם אמר פעם, מה ההבדל בין חוסן למסנגד? זאת אומרת, חסיד, מסנגד הוא כמו תמונה, חסיד הוא כמו ציור. מי יותר מדויק? תמונה או ציור? תמונה. תמונה? השאלה. מי יותר מדויק? תמונה או ציור? תמונה של זריחה או ציור של זריחה? תמונה. מה יותר יקר בחנויות? ציור של זריחה או תמונה של זריחה? ציור. למה? זה לא מדויק. השקעה. אבל זה אמיתי, כאילו. זה נפשי. יש שם נפש, יש שם חיים. זה לא מכונה, פוטוגרף, איך זה נקרא, טק, עשה תמונה והלך הבית. זה יכול תמונה יפה, אבל ציור שעולה יותר. כי ציור זה נפש. ציור פחות מדויק, אבל יותר יקר, זה חיים. יש את הנפש של הצייר שהוא מכניס, את הרגשות, את התחושות, ועל זה, על זה אנשים משלמים. הרב הקודם אמר, זה חוסיד. חוסיד הוא ציור. יכול להיות שהוא פחות, תזוק את הזו, הוא אומר, זה קנזן, אז החוסיד, אז כאילו המסנגד קופטויס שנר. בידי זה, מסנגד יכול לראות יפה יותר. לא מדבר יפה עם עניבה. כאילו יפה... יותר ביצועיסט, בדת, יותר מושלם, יותר כזה, אבל החוסיד זמר טייר, כאילו חסיד יש לו את ה... כל מה שבר שם טוב חידש זה הנפש, זה היוקר, זה החיים. חסידים זה ציורים, זה לא תמונות. זה דוגמה אגב, לעניין הזה אני רוצה לחזור לדוגמה, זה דרך, אמרתי את זה מהצד, כינוח. זה מאוד עמוק אגב, דוטו, זה מאוד עמוק. עמוק מאוד מאוד, אגב, בתור אדם שהתחלתי לעמוד על דעתי בתור בחור, זה, שומע יהושע, זה היה דברים שחזקו אותי גם בעבודת השם האישית שלי, כי כשהיית חווה קצת נפילות או כל מיני דברים, נפילות זה כל מיני, נפילות זה, לא, נפילות נשמע דרמה. אתה לא מספיק עקבי בשמירת הזמנים, אתה לא מספיק עקבי בכל הדברים, לא רק נפילות שמירת העיניים, נפילה באופן כללי, גם בבעשה טוב, אתה לא מספיק מתאמץ, אתה לא מספיק מתמסר, אתה לפעמים יכול להרגיש שאתה לא מספיק יפה. התמונה לא נראה טוב, לא חלילה, כאילו אתה לא מספיק יפה, לא חלילה עומד מול המראה, אני יפה. ביידישקייט. ואז אתה פתאום שומע כזה נקודה, כזה יסוד, זה הרבה הקודם אומר, זה לא וורד של חסידים. שחוסיד הוא כמו ציור, אני חושב שזה הרבה הקודם אומר. ויש לו את הנפש, זה נותן לך עידוד שאתה באמת, אתה כבר בגיל הנאורים, אתה מבוגר יותר, אתה מתייצב, זה נותן לך כוח, וגם היום, גם בגיל המבוגר, לפעמים יש, זה נותן חיזוק. אני חוזר לטמטום הלב. מה זה טמטום הלב? זה בן אדם שיכול להיות שהוא תמונה מוצלחת. זה בינונים, זה אנשים שהם יותר רומיצווה, זה אנשים טובים, אנשים עם עירת שמיים, מניחים תפילין, שוים ראי שבס, דוד הכל, שומע מיכואל, אנשים מקצוענים, אלופים. אבל זה לא חי. לא חי, יהושע, זה לא חי. אין אנרגיה פנימית. האנרגיה הפנימית הזאת זה אמונה סדיקים, אמונה סחחומים, יש גוחו פרוטיס. אין לו דרייב פנימי.